אתה בחיים? לא בזכותך. באת לנקום בי? באתי לקבל את מה שמגיע לי. למה אני חייב לך משהו? נקמה, אחים שלי, זוכר? לא תהיה נקמה, אתה הרסת את זה בעצמך. אני? אבל הגן שעשית במחסן, הם ביטלו את העסקה. דפקת את כל העסק ואני שמחתי עליך. אני מכיר את ראובן, הוא לא בן אדם שמבטר כל כך מהר. אתה עסקת לו עסקה חדשה, אני יודע. אז אם אתה יודע, מה אתה רוצה ממני? מה, אתה באמת מצפה שאני אספר לך? טוב, אתה רוצה לראות בי, תראה בי. אם לא, תעוף לי מהאוטו. סע. סע. לא בא לי. טוב לי פה. טוב, אל תתעסק איתי, לא עכשיו. אתה לא יודע איפה הייתי. מה תעשה לי, אה? חפש איך להיפטר מהגופה? מה תעשה? אני מעדיף למות פה. לא עושה לך חיים קלים.